Une vieille si beau, שלא מצרף אותי למניין, זה נחשב שהתפללתי בציבור. מה זה קשור? ודאי שהוא התפלל בציבור. אבל בשביל אנשים שם, הם ברוגז איתו. או הם מזלזלים בו, לא יודע מה. אפילו רשע מרושע. חייב להתפלל בציבור. אין שום הלכה שרשע פטור מלהתפלל בציבור. כמבואר ברמב״ם, איגרת קידוש השם, שגם מי שהתאסלם חייב לבוא לבית הכנסת. מה זה קשור? הוא מעשה בגאון מווילנה, שהוא היה בבית הערכה ומלון, והוא ראה אדם שלא בירך, אמר לתלמיד, תגיד לו שהוא שכח לברך. אמר לו, אני לא מברך, אני אתאיסט, כופר. אמר הגר"א, אין שום הלכה שכופר פטור מלברך. מה שאתה כופר תיתן את הדין, ומה שאתה לא מברך גם תיתן את הדין. זה הפעים אותו, חשב, נעשה תשובה, נעשה תלמיד של הגר"א, וכו' וכו'. לכן אין דבר כזה. מה, בשביל מה לי לשמור שבת? אני לא אוכל כשר. מה זה קשור? לא אוכל שבת. מה זה שווה לאכול כשר? אני אוכל שבת. לא חשוב. מה שאתה יכול? כך, הרמב"ם מביא, לא יבוא זו לגנב, כי יגנוב ומחזה לי, יבוא לגנוב מצוות. ויש לו מצווה. הרבה פעמים יש לי שאלות כאלה. מה השאלה האחרונה? אני חילוני, אבל אני מניח תפילין. האם אני גם צריך טלית גדול כשאני מניח תפילין? רואים? זה חילונים, איי איי איי, איזה עם ישראל קדוש. קל וחומר השואל הנחמד, שכבר איבדתי את הפתק, שמתי פה, שכנראה הוא לא רשע, הוא בחור טוב, אבל כנראה הוא לא מהמפלגה הנכונה, אבל זה בסדר, התפלל בציבור. כן? יש ערך לברכה של אדם שלא מאמין במה שהוא אומר? יש על זה תשובה של הרב פיינשטיין, שמי שלא מאמין בשם ואומר ברכה, זה ברכה לבטלה, זה שם השם לשווא, כי הוא אמר שם השם והוא לא מאמין בשם. זה חידוש גדול והברקה של הרב פיינשטיין, אבל צריך הוכחות. טוב, שאלתי היא, למה כיום רוב הציבור שלנו לא לובש שחור לבן ומקבעת? שרי רבותינו היו לבושים כך, ולבוש זה משייך את האדם לעולם התורה. אגב, הציבור שלנו זה עם ישראל, בסדר? פעם אחת ולתמיד. האנגלים הם לא הציבור שלנו, אבל בלי ששם כשהולכים עם מקבעת וחולצה לבנה וזה, אבל הם לא הציבור שלנו, ואנחנו עם ישראל ציבור שלנו. כל פנים יש לזה שתי תשובות. רבנו הרב זיודה היה רוצה שילכו עם חולצה לבנה וחליפה ונקבעת וכיפה שחורה, וכן הוא היה לבוש. גם הרב צבי טאו, גם הרב מרדכי שטרנברג, גם עוד, גם הרב דב ליאור, גם אני כבר לא זוכר, אבל היו כאלה שלא.
הרבה משתן בכיפה סרוגה, נכון? וכן הלאה. הוא לא אמר את זה בתור חובה, הוא אמר את זה בתור עדיפות. כי כתוב בגמרא, שבת, לא זוכר, קוף מהם. תלמידי החכמים שבארץ ישראל, למה תלמידי החכמים שבחוץ לארץ מצוינים? כלומר, לבושים בבגדים רבניים חשובים. מפני שנם בני מקומם. לא מכירים אותם. איך הוא יכול לדעת שזהו רב? הוא לא יכול לדעת. פה מכירים. יודעים שהוא רב. הוא לא צריך את המדים בקודש האלה. ולכן, לא צריך לעשות מזה עניינים. אגב, מה שהוא אומר, שאבותינו היו לבושים בצורה כזאת, כנראה השואל הוא אשכנזי, שליטה. כי בתימן לא הלכו ככה, וגם לא במרוקו, וגם לא, וגם לא, וגם לא. אבל האשכנזים הם גם יהודים. הם הציבור שלנו. לא לעשות מזה עניינים, אלא מה שהרמב״ם אומר, בגדים בינוניים נעים. ומעשה שכשגרתי בגליל התחתון, הייתי נוסע כל שבועים שלוש, לתת שיעור במכון מאיר וחיפה, ובאותה הזדמנות הייתי נכנס אל הרב שמואל דוד מונק, תלמיד חכם גדול, סופר חרדי, שנטורי קרתא לעומתו ציונים, ושואל אותי אותו שאלות. אמרתי לו, אני באתי אצל הרב, כי הייתי פה בחיפה לתת ושיעור מכון מאיר. אז הוא הסתכל עליי במבט לא שבע רצון. אמרתי, מה, זה לא טוב, תת שיעור מכון מאיר? מזה לא יוצאים ירי שמיים. אמרתי, נכון. אבל זה מקרב לתורה. וחלק כן יוצאים ירי שמיים. כן, אבל הם לא יוצאים תלמידי ישיבות. כי העולם מתחלק לשתיים, תלמידי ישיבות, זבל. הוא אמר, הם לא תלמידי ישיבות. אמרתי, נכון. אבל מירי שמיים, וחלק מהם תלמידי ישיבות. ואז הוא הקשה קושה שלא ידעתי מה לענות. תלמיד ישיבה אמיתי, לא לבוש ככה. כיוון שלא ידעתי מה לענות, שיניתי אסטרטגיה. משיב מלחמה שחה. אז מה הרב מציע שם ישראל יחזור בתשובה? הוא כבר לא ידע מה לענות. הוא אמר, יקרה משהו מן השמיים וכולם יחזרו בתשובה. אמרתי לו, אני בעד. עד כאן השיחה המעניינת, והוא הדין לגבי הבגדים. מכאן אתה למד, כשאני הייתי נוסע לחוץ לארץ בשביל לקרב יהודים לעלות לארץ, ושם כל הרבנים לבושים ככה, הייתי לובש חליפה שחורה, יש לי בבית מגבעת. הרב צוקרמן אמר לי, אתה חייב ללבוש מגבעת. אני אחלוק על הרב צוקרמן, קניתי מגבעת. גם הוא הלך עם מגבעת. אבל אחרי פעמיים שלוש נשברתי. אמנם יש לי מסירות נפש, אבל יש גבול למסירות נפש. וראיתי שגם הוא הפסיק ללכת עם מגבעת. אבל זה, מה יעשה רב? טוב, הקיצור, הוא מעשה במטוס. שנסע הרב ליכטנשטיין, שכידוע הוא לא הולך עם מעיל ארוך, הולך עם מקבעת, הלך עם מקבעת וחליפה אפורה ובלי זקן. והדיילת ראתה שהוא לא אוכל. אמרה, אתה לא אוכל? אמר, אני מתלבט מה הברכה. מאחוריו יצא, ישב בחור ישיבה שעשה תשובה לפני חצי שנה עם מקבעת, עם כל הציוד. היא אמרה לו, תשאל אותו, הוא יודע. טוב, הבנתם את הרמז. טוב, שאלה הבאה. מה בערבי פסחים ג' כל מיני הדרכות מיסטיות כגון איך לשמר משדים ומכשפות שרק חלק מהם נפסקו להלכה בשולחן ערוך, מה היחס המעשי לאלה שלא נפסקו?
מה שנפסק בשולחן ערוך, אתה חייב. מה שלא נפסק בשולחן ערוך, מידת חסידות. אומנם לא נפסק, אבל חכמים אמרו. עכשיו צריך לדעת. הרי מה אומר רבי משה קורדוברו? שאין מזיקים, אותו דבר, מזיקים, שדים, אין מזיקים בארץ ישראל. והוא אמר, הוא ענק שבענקים, אבל זה דעת יחיד. מה זה בכלל מזיקים ושדים? זה סוג של חיידקים. כמובן, אז לא ידעו שיש חיידקים, ידעו שיש מחלות, לא ידעו בדיוק איך זה עובר, בערך. אבל יש חיידקים, עכשיו יודעים. יש חיידקים שתוקפים את הבטן, את העיניים, את האוזניים. יש גם חיידקים טובים בבטן, שעוזרים לעיכול. מי שלוקח אנטיביוטיקה חריפה, הורג לו את החיידקים שבבטן, הנקראים פלורה אינטסטינליס, והוא לא מעכל את האוכל, יש לו עצירות. אז הוא לוקח, אוכל חיידקים, פרוביוטיקה, אוכל חיידקים. רק הגוף מייצר בעצמו. אז זה חיידקים טובים. כל החיידקים שיש באדם זה מיליארדים מיליארדים, שוקל 2 קילו. אז יש חיידקים טובים, חיידקים כפים את הרגל, את היד, את האוזן וזה. המזיקים זה חיידקים שתוקפים את הדמיון. כלומר, הדמיון של האדם נעשה משובש. זה המזיקים. ספר הכוזרי בקיצור, המזיק, השדים הדמיוניים. וספר, אין היה, מריחות גדולה מאוד, יש מפתח בסוף, שדים, מסביר, כל הסוגיות על שדים, שזה מזיקים דמיוניים. אז זה לא קיים. ודאי שזה קיים. סופר קיים. משבש את הזיכר, את הדמיון של האדם. יש דברים שמשבשים בצורה חמורה. הוא הולך לבד בלילה בבית קברות, שומע ודאי שהדמיון מתחיל להתפורר מצב כזה, אבל שזה סתם רוח, זה שום דבר. אבל כתוב מי שהולך לבד בלילה, מזיקים תוקפים אותו, שניים רואים מזיקים אבל הם לא תוקפים, שלושה לא רואים מזיקים. עכשיו הולכים בלילה, אין שום בעיה, אבל פעם הולכת בלילה, פחד מוות, חושך נורא. אחר כך התחילה תאורת רחוב בלונדון, אחר כך זה התפשט בעולם. אבל זה באמת פחד, הוא חושב שהוא שומע קולות, רואה דברים, הדמיון מדמיין. זה המזיקים. זה שדים דמיוניים משבשים את הדמיון. אבל זה גם קיים היום, אבל אומר המאירי בשם חז"ל, מאן דכפיד כבדינן ביה, מאן דלא כפיד לא כבדינן ביה. כלומר, מי שמאמין בדברים האלה, הם תוקפים אותו. מי שלא מאמין, לא תוקפים. מי שחושב שבית הקברות יש רוחות ושדים, הוא נתקף בפחד אימים. מי שחושב שאין, ויש רוח, זה שיהיה רוח, זה טוב לחקלאות. הוא מעשה בישיבת נוברדוק, שבין השאר היה צריך ללמוד גבורה. תלמיד אחד אמר, אני אלמד גבורה. אלך לטבול במקווה של בית הקברות, ששם מטבילים את המתים, בחסות. גיבור! נכנס למקווה, טובל, פתאום מרגיש משהו זז תחת הרגליים שלו. פחד יצא, רץ וכולי. מחרת ראה אותו חברותא, למה אתה מצוברח? לא עמדתי במבחן האומץ. אני סמרטוט. אתה לא סמרטוט, אתה בחור טוב. לא כל אחד עומד במבחן אומץ. אני מודה לאמת. אני לא עמדתי במבחן אומץ. אתמול בלילה אמרתי אני אטבול במקווה של בית הקברות בחצות, טבלתי, פתאום הרגשתי משהו מעל הראש שלי, נתקפתי בפחד ורצתי לפה. אתה רואה? קורה שלא עומדים במשימה.
גם כל מנה לא קבי כתוב עדיין בבית חשבי. לאו דווקא. לא, לא חייבים. מה דולא כפית, כבדין אנדה. יש דברים אחרים שזה ככה. עכשיו, מחשפות אין היום. את האחרונה, כישפתי שלשון. כמו שאחד אומר, יש אצלכם בשבט קניבלים, אכלנו את האחרון היום. וכן, אין בימינו, עיין תפארת ישראל, על המשנה סנהדרין וזין זין המחשב, אין היום מחשפים, אין. אם יש אחד, תביאו, נזמין אותו לישיבה, אנחנו נתייחס אליו יפה, אבל בתנאי אחד, שלא יגיד שיהודה ושומרון זה שלו, כי זה כבר עולה אליה לצבים, וזה מחשב אותי. אז אבל אם לא, זה מקשב, יבוא מחשב, כן. למדתי מה הקשר בין החיידקים לבין הדמיון. זה חיידקי דמיון. זה לא חיידקים כמו במיקרוסקופ. אבל זה ישויות מסוימות, פסיכולוגיות, נפשיות, שחודרות בדמיון. פסיכולוגי, חיידקים זה מציאות. זה פסיכולוגי. אני לא יודע, אני לא ראיתי. אתה שואל האם זה משהו שאפשר לראות במיקרוסקופ? לא כל דבר אפשר לראות במיקרוסקופ. גם מחשף. עושה לך גוזו בוז'ו נוגו קרוטו לו שוקוש וקורה לך משהו. אני לא יודע איך זה קורות כוחות פרפסיכולוגיים. אנחנו לא מכירים את הכל. מתי דיברנו על כוחות ורעים? בילם, בילם, כן. על מה? על מחשפות? לא, אין היום מחשפות. חישבתי... יש בזה איזה עומק נסתר או משהו, שזה פשוט כמו רפואה שזה לא רלוונטי להיום? לא, לא. שידים זה קיים היום. אבל מה זה כפית, כפית רמת. מחשפות אין. אין כישוב היום. ואם ככה, כבר נזכרתי. אתמול היה, כידוע לכם, יום החלפת התקופה. לא יודע שמעתם על זה? איפה אתם חיים? החלפת התקופה מקיץ, בשעה שתיים? שתיים ושלוש. שתיים ושלוש דקות, 28 שניות, הוא מקל קצת. וכן, מתחלפת התקופה. כלומר, היום הכי חם בקיץ, בחולו, 8 ביולי, למניינם הנוצרי. אז כתוב בגאונים וגם במעריל ועוד, אסור לשתות מים. למה? יש הרבה הסברים. מובא בשולחן ערוך יורד דעה. מוזכר דרך אגב במשנה ברורה סימן רשביו. אבל יש גאונים, רבי גאון אמר, שטויות. שטויות. רבי יעקב עמדן אמר בשם אבי והחכם צבי, שטויות. מחלוקת. אם זה שטויות או לא. יש גם פתרונות לשים ברזל וכן הלאה וכן הלאה. יש עוד פתרון אחר, לשתות מיץ פטל. מה זה עוד שאלה? לא, זה לא שאלה. גדולי זמננו, הרב יוסף והרב מזוז, מי זה היה? הרב מרדכי אליהו והרב שמואל אליהו, לא לי זה היה. הרב קניבסקי, לא לי זה היה. וכן הלאה וכן הלאה. מי שרוצה, מה זה לא רוצה? טוב. הרב אמר שדברים שפועלים על הדמיון, אבל כשאדם שותה שתי כוסות יין או אוכל שתי דברים, אין פה עניין של ללכת לבד, זה לא מפחיד לשתות שתי כוסות יין. ועדיין שם הגמרא מדברת על שיש... זוגות. אנחנו לא יודעים, תראה, יש הרבה סגולות בגמרא. סגולה זה דבר שאין לו הסבר רציונלי. אבל לא הכל אתה מבין. אולי אתה כן? לא, לא מבינים את הכל.
אבל פה, לפחות פה, מן דקפיד קפדין, לא לא קפדין. אז מבינים שזה תלוי הדבר הזה באדם. אז יש הרבה סגולות. בגמרא, גם בתורה יש כמה סגולות. לא לאכול בשר וחלב, לשחוט בהמה, מלא. לשים חוטים. טוב. איך זה פועל המכשיר הזה? הרב? כן. כשחזל תתנו את נטרה לידן, אחת מהסיבות שמובא, שעשו את זה בשביל משהו מהכהנים, האם חזל ידע משהו על החיידקים ועל הנגיפים כזה? הם לא ידעו על החיידקים, אבל ידעו שיש מחלות מדבקות. זה כל אחד רואה. אחד רואה, מדביק אחרי. זה הם ידעו. איך זה עובר, הם לא ידעו. זה מדע. זה לא הנושא שלנו. החיידקים, זה הוכח על ידי פסטר. אבל בי שיש, שחשבו על זה לפניו. אבל הוא הוכיח. טוב, מישהו שאל, לא זוכר מתי, הוא אמר שהוא לא גאון הדור, איך הוא יכול להיות גאון הדור? זה רעיון טוב. אז אמרתי שהרב יוסף לא היה לו זיכרון, אלא היה עושה חזרות. סודו של זיכרון המופלא של הגר עובדיה יוסף. הגר יוחם אולשין, ראש ישיבת בית מדרש גבוה ליקווד ניו ג'רזי, אמר בדברי הספד על הגר עובדיה יוסף, הנה ידוע שחכם עובדיה היה בעל זיכרון נפלא והיו לו ידיעות בכל חדרי התורה, עד שיש האומרים עליו שהיה לו כוח שלא היה שוכח שום דבר והיה לו זיכרון סילומי. אמנם נראה שלא היה זה דבר טבעי, אלא כל זה נבע מאהבת התורה שלו. וכמו ששמעתי פעם מהרב שמחה שפס, ראש ישיבת תורה ודעת, שאמר בשם החפץ חיים, לבאר דברי המשנה של רבי אלעזר בן הורקנוס, הוא בור סוד שאינו מבין טיפה, ואינו שלא שכח כלום ממה שלמד, ביקשה החפץ חיים שלכאורה צריך בירור בכוונת המשנה, שהרי מסכת אבות אינה סתם ספר של היסטוריה, אלא זה ספר של לימוד אורחות חיים, והדרכה במידות. אם כן, לאיזו תועלת מלמדנו התנה שהיה לו לרבי אליעזר זיכרון נפלא, ומה לימוד יש לנו מזה? אמר חפץ חיים, שבאמת אין זה כוונת התנה כלל לומר שיהיה לו זיכרון טוב, אלא בא להודיענו שמה שלא שכח כלום, זהו מפני שמה שלמד בא לו מרוב חשקו ואהבתו לתורת השם, עד שכל טיבה של תורה הייתה חביבה כל כך אצלו וחקוקה בנפשו, עד שלא היה שייך אצלו לשכוח שום דבר מן התורה. קוראים לזה אצל הפסיכולוגים שכחה סלקטיבית, אינפורמטיבית, לא זוכר. פרויד, אם אדם שוכח משהו, סימן שהוא לא מעוניין בדבר הזה. אדם, הוא לא שוכח שיש ארוחת צהריים, כי הוא רעב, אבל הוא יכול לשכוח להתפלל מנחה, כי הוא לא רעב למנחה. אז יש תופעה פסיכולוגית, פסיכואנליטית, מחקר כזה, שאדם מה שלא מעניין אותו הוא שוכח. אמרו חכמי הרזים ששכחה זה מעולם השלילי וכו'. הביא החפץ חיים דוגמה לזה ממה שראה פעם עניין זה בחוש, שהיה זקן אחד שהיה כבר חלוש מאוד בזיכרונו ולא היה זוכר כמעט שום דבר, אבל עדיין היה דבר אחד שראה בילדותו שהיה יכול להגיד בכל פרטיו, שכשהיה ילד קטן ראה את כסת טקס ההמלכה של הצער, ומעמד זה נחד בזיכרונו עד שזכר כל פרט קטן של המעמד הנשגב ההוא, והוא מפני שמחמת גודל הרושם שנעשה עליו נשאר הדבר חקוק בנפשו עד שלא נשכח ממנו כלל. זה נקרא אצל הפסיכול לפסוס. לפסוס זה שכחת פרט. אחר כך את המילה השנייה שכחתי.
שכחתי כי זה לא מעניין אותי. ואמר לפרש בזה הלשון. לעולם לא אשכח פיגודיך, כי בם חייתני. כשדוד המלך היה מביע את רוב חביבותו לתורה, אז שאמר שלעולם לא ישכח דבר אחד מן התורה, מפני שהם החיים שלו, כי בם חייתני, שהם עצם החיים שלו, ועצם החיים אין אדם שוכח כלל. כמו שאדם שוכח לנשום ולא שוכח לאכול, מפני שעניינים אלו הם עצם חיות האדם. ונראה שכך עשה היה אצל חכם עובדיה, שמה יש לו זיכרון נפלא בתורה, לא היה זה סתם דבר טבעי, אלא הכל נבע מגודל אהבתו וחביבותו לכל דבר תורה, שזה היה עצם החיים שלו, כי בם חייתנו, חייתני, ועצם החיות אינו נשכח מן האדם, קובץ המשביר חלק ג' עמוד קופסא את קופיו. לפסוס מגלה, revelation. כלומר, מה שאדם הזה שכח פרט זה, זה מגלה דברים על עולמו הנפשי. ומכאן, למנה האחרונה, חידות. חידות. שישה צבעים שמוזכרים בתורה. ארגמן, תחלת. רגע. תחלת. ארגמן. ארגמן. תולעת שני. שני. מה? ירקרק. מה? צהוב. לבן. חום. חום. איפה חום? חום בראשית. מה? חום בראשית. בראשית, נכון. ירוק, ירוק הוא מביא פה דבר מוזר. ויאמר השם משה ואביה, ירוק ירק. איפה אמרת היום כתוב ירוק? כחול כי ברך אברך והרבה הרבה זרעך כוכבי השמיים וכחול לבן הגד אמן צהוב אמרנו, שחור אמרנו, תכלת אמרנו, איפה כתוב בפעם הראשונה בתורה זהב? ארץ החבילה, אשר שם הזהב. איפה כתוב בפעם הראשונה חלון? בטבע. איפה כתוב בפעם הראשונה כסף? אברהם? כבד? לא, אברהם? כבד מאוד. מקנה בכסף וזהב. איפה כתוב הראשונה? דלת. התיבה. לוט. לשבור את הדלת. איפה כתוב בפעם הראשונה? חלום. יוסף. אבי מלך. איפה כתוב? אריה. יהודה. גור אריה יהודה. איפה כתוב שופר כל הבדים? הפסוק הכי קצר בחומש. מה? ובני אדם חושים. מה? יבוא ישראל גרר? לא יודע. מה הפסוק הכי קצר בתנ״ך? אדם שאת אנוש. אדם שאת אנוש. רגע, מה עם הפסוק? לישועתך קיוויתי השם. אין פסוק כזה? יש המשך. המילה הכי ארוכה בחומש. מה? החשדרפנים. החשדרפנים זה נכון, זה בתנ״ך, אבל זה לא בחומש. רמז, מה? ושרה ציור צפרדעים ומשערותיך. המילה הכי ארוכה בתנ״ך אמרנו. מה מיוחד בפסוק? זה הדבר אשר ציווה השם לכתוב ממנו איש לפי אוכלו. מה? כל האותיות. כל האותיות אלף בית. אבל יש עוד פסוק.
או הניס האלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי מסות אותו פתאים מלחמה ביד חזקה גם כל האותיות. שבעה מילים בתנך שאפשר להפוך את סדר אותיותיהם בלי לשנות את משמעותם. כבש, כסב, סמלה, סלמה, פשר, פרש, זאבה, זוועה, לעג, עלג, עייף, יעף, עולה, עלווה. שני פסוקים בתנך, שני פסוקים שיש בתוכם שלושה שמות של הקדוש ברוך הוא, אחד אחרי השני. השם, השם, אל, רחום. עוד פסוק. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אלוקינו. חלש בישיבה הזאת. איפה אתה שם? מילה בתנ"ך שיש בה אות מם חמש פעמים. הפלא חסדך מושיעה, חוסים מי מתקוממים בימיך. פסוק בתנ"ך שיש בו חמש מילים רצופות שמתחילות באות א'. אמר אויב ואכזב אשיג אחרי לכל. מילה בתנ"ך שמפוענחת על ידי אטבש. בבל ששח. פסוק בתנ"ך שמתרץ את השאלה המפורסמת. אם עץ נופל ביער ואף אחד לא שומע, האם הוא השמיע צליל? אין אומר בין דברים לשמע קולה. אגב, השאלה המפורסמת הזאת היא תלויה במחלוקת פילוסופים. האם דברים קיימים כאשר אין אדם רואה אותם, או שהדברים קיימים רק באדם, או שיש להם קיום אמיתי או רק בראש של אדם? הפילוסוף ברקלי טוען ששום דבר לא קיים אלא כשאדם מסתכל עליו. לא קיים? כן, כן, כן. טוב, פה זה הבעיה נפתרת, כי יש פה עוד אנשים. אבל הוא אומר, יש הצלה. מה יהיה בשינה? כולם ישנים? ריבון השלם לא ינום ולא ישן. והוא רואה את הכל. עד כאן הפילוסוף ברקלי, על זה נאמר, יש לו זמן פנוי. ועיין בספר עולמות, עוד ב', יש הפילוסופיה של ברקלי. אף על פי שהחפץ חיה, הבעל שם טוב אמר, שכל העולם, כך אומרים בשמו, הוא לא אמר, אחיזת עיניים. אז הוא לא קיים. הוא לא מתכוון לזה, אם הוא לא קיים, למה צריך לאכול כשר, למה זה ידע. ודאי שעולם קיים. אבל הוא קיים רק בגלל שריבונו של עולם מקיים אותו. מי קורא ריבונו של עולם לא יקיים, לא יקיים. אבל בינתיים, העולם קיים. אחרי הרבה הלכות נופלות, וכו' וכו'. או שברקלי העולם הוא חיה, הכל בראש שלך, כמו שאומרים שוק מחנה יהודה, הכל בריס, בראש חביבי, הכל בראש. זה לא... עד כאן חידות אור החיים. חידות הבאות יורה דעה, נתחיל לחיבה הראשונה. דבר שאסור בבהמה ומותר בחיה. דבר שאסור בחיה ומותר בעוף. דבר שאסור בעוף ומותר בדג. השאלה הראשונה, אסור בבהמה ומותר בחיה. מה? חלב. מה עוד? יין הנשה. מה עוד? דם. נכון? חיה לא, לא מולכים. עכשיו, דבר שאסור בחיה ומותר בעוף. ביצים. כי ביצים שנמצאות בעוף, גם אם הן גמורות, עם חלבון וחלמון,
ומעורה בגידין, היא גמורה ומותר לאכול בחלב. אבל אצל חיה זה לא ככה. חיה ביצים. מה? חיה אין? חיה זה חיה יש לה ביצים. הוא טוען שחיה אין לה ביצים. אבל יש לה תיק כזה, שיליה וכו', דומה. דבר שאסור בעוף, הוא מותר בדג. דם. לא, מה שעניתי קודם, זה לא היה קשור, התבלבלתי. דבר שאסור בבהמה ומותר בחיה, זה חלב. דבר שאסור בחיה ומותר בעוף, זה גיד הנשה. ודבר שאסור בעוף ומותר בדג, זה דם. קודם התבלבלתי בשורות. בתיאבון.